כאשר אנחנו מדברים ברופין על מחויבות לקיימות סביבתית וחברתית, אנחנו מדברים על הסביבה, על האקלים, על היחס לאחר ועל היחס לחברה. אנחנו מדברים על הדרך שבה אנחנו מכוננים קהילות. אנחנו מדברים על שמירה על חברה שיש בה אמת ושקר, ושבה ערבות הדדית אינה יודעת גבולות. אי אפשר להפריד בין התחומים האלה. ברוכים הבאים, אנשי סגל, סטודנטים, אורחים, להשתתף איתנו ביום חגיגי זה. סוג של מסיבת סיום לקורס הזה של קיימות סביבתית. רופין שמה את הידיים על ההגה והיא לוקחה פיקוד. השינוי החברתי הוא השינוי המיוחל והשינוי הנדרש. קיימות היא אחריות וקיימות היא סולידריות. כל דור דואג לדור הבא. כל אחד אחראי להשאיר אחריו עולם טוב יותר, או לפחות טוב לא פחות. לפני כשנה, ביוזמת נשיא המרכז האקדמי רופין, הוקמה קבוצת מחקר שהתפקיד שלה זה לטפל בסוגיות של קיימות סביבתית וחברתית. למעשה אנחנו מדברים על חוקרים מארבעה פקולטות של רופין, ויחד יהיה אפשר לעשות מחקר הרבה יותר משמעותי שמשלב בין ידע וניסיון של חוקרים שונים. מי נפגע ממשבר האקלים? התשובה המיידית היא כולנו. מי נפגע יותר ממשבר האקלים? עניים, מוחלשים, פריפריות. אז אני חושבת שהגיע הזמן לדייק את המושג הזה ולהחליף את השיח על קיימות בשיח על צדק סביבתי. מבחינתי קיימות זה לא תצרוך. זה להסתכל על הילדים שלנו, גם על עצמנו, נכון, על ההורים שלנו, המבוגרים. אבל השאלה, מה אנחנו משאירים לילדים שלנו? אופנה זאת הצורת אומנות הכי נגישה. אופנה בת קיימה יכולה להיות הכלי שלנו להתמודדות לא רק עם הנזקים של תעשיית האופנה, אלא בכלל עם משבר האקלים. אופנה טובה, עד כדי כך פשוט. הסטודנטים שלנו יציגו פה סוגים שונים של פריטים. חולצות מכופתרות שהוסיפו להן כיסים מסדינים ישנים, כובעים שנתפרו מסמיכות וחולצות, וסטים שנתפרו מסמלות תינוק. צריך להבין, המשבר הזה הוא לא רק סכנה, הוא גם הזדמנות. וכך אנחנו רוצים להתייחס לזה גם בישראל. במושב זה ביקשנו ללמוד מכם הסטודנטים מה מטריד אתכם בתחום של קיימות, ואיפה הייתם רוצים לראות שינוי. לעשות קיימות זה לדעת שאנחנו בונים בזעת אפנו, באחריות ובאיפוק ובאהבת האדם, עולם טוב יותר. זה לא פשוט וזה לא קל. מצד שני, אם לא נעשה קיימות, לא נתקיים. זאת הבחירה. אנחנו ברופין בחרנו.